Израиль, Кириат-Ата, 15 апреля 2020 года, введен жесткий карантин, комендантский час с 14 апреля 5 часов вечера до 5 утра 16 апреля. בחדשות שומעים על ים של נדבקים המצב הזה עולה לנו ביוקר הגיע הזמן לא לשחק פה משחקים אז גם אם אין לי סבלנות וכוח כל רגע את הידיים לנקות וגם אם קצת קשה בבית רק לשמוח כל עוד קורונה כאן צריך עוד לחכות אז יש כפפות ברוך השם מסכות ברוך השם אדון נפלאות יבשר ישועות Just stop and sing רז וטרי חרשות חרשות סלבה בוגו חרשות מהבית לא יוצאים עד שהמשיח פה חרשות חרשות גם בשיר גם בריקוד שום דבר לא יערות לי את הבידוד חרשות חרשות סלבה בוגו חרשות ושום דבר לא הולך כמתוכנן אך כל עוד אנו כאן בתוך הבית יחד משהו כה חשוב מכאן ללמוד איתנו משהו כה חשוב מישהו במרום רוצה בטובתנו ומלמעלה הרי לא יורד שום רע נפסיק לחשוב שהכל בשליטתנו כי בשבילנו העולם כולו נברא אז מה נשמע? ברוך השם כגדלה ברוך השם לא זה לא חלום, לא סופרים כבר איזה יום היום חרשות, חרשות, סלבה בוגו חרשות